אז שואל אותנו נהוראי הדר מקריית מלאכי. אשתי קמה להעניק את התינוק בלילות והיא עייפה מאוד, כיצד אוכל לעזור לה? וואו, שאלת השאלות, שאלת מיליון הדולר. שאלת השאלות, כן. תראה, אין לי תשובה הלכתית לדבר הזה, אבל אני כן יודע שני דברים. ראשית, הילד הזה הוא של שניכם. זאת אומרת, שניכם צריכים לעשות כל מאמץ עבורו, ואתם כזוג גם עוזרים אחד לשני, כך צריך להיות, וכך גם תמשיכו לאורך ימים ובבריאות. נקודה שנייה, אבל צריך גם לראות אם היא בחופשת לידה ואתה לא, ואתה צריך לקום בבוקר, אז שיקול ביניכם. עכשיו, להניק במקומה אתה לא יכול. הקדוש ברוך הוא נתן את המתנה הזאת, את הקשר האישי המיוחד הזה, שהילד מחובר לאמא ואוכל ממנה, זה קשר מתנה שנתן הקדוש ברוך הוא לנשים, לנו הגברים הוא לא נתן אותה. ואת המתנה הזאת, אם התינוק לא רק יונק אלא מקבל אוכל בבקבוק, אז כן, תקום ותכין אתה את הבקבוק ותיתן לאכול. ושוב, תעשו את החשבון ביניכם, מי צריך להיות עירני בבוקר, יש עוד ילדים בבית, לא ציינת מי מטפל בהם. בעיקרון אבל תחפשו בכל דרך, אתה תרצה לעזור לה, היא תרצה לעזור לך, רק שלא יהיה מצב שבסופו של דבר שניכם ערים כי אתם מאוד רוצים לעזור אחד לשני, או שניכם ישנים כי כל אחד סומך על השני, ואז התינוק בינתיים בוכה. תמצאו את הדרך הנכונה לשלב בין הערכים שהזכרתי.